פרשת שבוע, פרשת בו, הקדוש ברוך הוא אומר למשה, ויאמר אדוני משה בו אל פרעה, כי אני הכבדתי את ליבו ואת לב עבדיו למען שיתי אותותי אלה בקרבו. ולמען תספר באוזני בנך ובן בנך את אשר התעללתי במצרים ואת תועתי אשר שמתי בם, וידעתם כי אני אדוני. עוד כמה וכמה מקומות בפרשיות האלו מדובר שהקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו שהוא הכביד את לב פרעה. הרמב״ם בהלכות תשובה בפרק ו' שואל על זה שאלה גדולה. הרי הדבר ידוע שהקדוש ברוך הוא נתן בחירה לאדם לבחור מה הוא עושה, אם הוא רוצה ללכת בדרך הטוב או חס וחלילה בדרך השנייה, והאדם צריך לבחור בדרך הטוב ועל זה הוא מקבל שכר, ואם חס וחלילה אדם נכשל, על מה העונש? על זה שהוא בחר ברע. אבל אם הקדוש ברוך הוא אומר שהוא הכביד את ליבו, אז מה יש להניש את פרעה על זה? אומר הרמב״ם שהתשובה על זה, אפשר שיחטא אדם חטא גדול או חטאים רבים עד שייתן הדין לפני דיין האמת שיהיה הפרעון מזה החוטא על חטאים אלו שעשה ברצונו ומדעתו שמונעין ממנו התשובה, ואין מניחין לו רשות לשוב מרישו כדי שימות ובד בחטאו שיעשה, ושהקדוש ברוך הוא אמר על ידי ישעיהו השמן לב העם הזה וגומר. זאת אומרת, אומר הרמב״ם, זה לא שפתאום הקדוש ברוך הוא בא והכביד את הלב של פרעה ופרעה קיבל את מה שקיבל. זה התחיל קודם שפרעה עשה עבירות גדולות מאוד עוד לפני שהשם הכביד את ליבו. הוא השתעבד בעם ישראל שיבוד קשה מאוד מאוד, עבודת פרך כמו שקראנו בפרשת שמות, והרגו ילדי ישראל, השליחו כמו שאמר שהוא להשליך את התינוקות ליאור, המוני יהודים נהרגו בצורה כזאת, על ידי פרעה, ועוד דברים רעים רבים שהוא עשה, כמו שכתוב, הנה עבדיך מוכים וחטאת עבדיך, היו מכים את בני ישראל, היו עושים הרבה דברים לעם ישראל. כתוב בחז"ל שהרופאים שלו אמרו לו שדם של ילדי ישראל זה מבריא אותו מהצרת שלו, הוא שחט ילדי ישראל ותרחץ בדם שלו, שלהם. כתוב במדרש שאם היה חסר איזה אבן בבניין, היו מכניסים שם תינוק יהודי במקום אבן, עוד דברים איומים ונוראים. אז העונש על זה השם ברך נתן לו, שהוא לא יוכל לחזור בתשובה. זה היה כבר עונש. מההתחלה ודאי שנותנים לבן אדם את הדרך הטובה. לכאורה, הדבר הזה לא נוגע לנו למעשה. למה? אף אחד מאיתנו לא עשה כאלו דברים, כמו שפרעה לקחת אלפי ילדי ישראל, לזרוק אותם ביור, ועוד כל מיני דברים כאלו. והעונש הזה של למנוע מאדם דרכי תשובה, מבואר ברמב"ם שזה לא בעל דבר קל. הרמב"ם כותב, אפשר שיחטא אדם חטא גדול, או חטאים רבים, אז יש את העונש הזה למנוע ממנו את דרכי התשובה. אבל באמת זה לא כך. ברמב"ם בהלכה ד' מבואר שהדבר הזה נוגע לכולם. למה? אומר הרמב"ם, הוא כעניין זה שואלין הצדיקים והנביאים בתפילתם מאת השם לעוזרם על האמת, כמו שאמר דוד, הורני השם דרכך, כלומר, אל ימנעוני חטאי דרך האמת, שממנה ידע דרכך וייחוד שמך. וכן זה שאמר ורוח נדיבה תשמחני, כלומר, תניח רוחי לעשות חפצך, ואל יגרמו לי חטאי למונעני מתשובה, אלא תהיה הרשות בידי עד שאחזור ואבין וידע דרך האמת, ועל דרך זו כל הדומה לפסוקים אלו. אז מה אומר לנו הרמב״ם? שדוד המלך והנביאים והצדיקים היו מתפללים להשם שלא יקרה להם כזה דבר, שהקדוש ברוך הוא ימנע מהם את דרך התשובה, את דרך האמת, על ידי חטאים. אז אבל זה קשה להבין, הרי הדבר הזה נאמר רק על רשויות כמו של פרעה או שאר הדוגמאות שמדוברות ברמב"ם בהלכה הקודמת. דוד המלך ונביאים וצדיקים, איך שייך להם כזה דבר? אם אפילו להם נלקח הבחירה חס וחלילה, אז למי כן יש בחירה? מי שלמה אם לכל אדם יש בחירה? רק לרשעים קיצוניים כמו פרעה אין בחירה, עונש על מה שמסו קודם, אז מובן.
אבל אם אתה אומר שאפילו נביאים מפחדים מהדבר הזה שיקח הבחירה, זה איזה מין בחירה זה? מה זה, להיות נביא צריך להיות בדרגה גבוהה מאוד של צדקות. הרמב״ם מיוחד יסודי התורה בפרק שביעי כותב, מיסודי הדת לדע שהקל מנבא את בני האדם, ואין הנבואה חלה אלא על חכם גדול בחוכמה, גיבור במידותיו, ולא יהיה יצרו מתגבר עליו בדבר בעולם, אלא הוא מתגבר בדעתו על יצרו תמיד, והוא בעל דעה רחבה נכונה דבוד. אדם שהוא ממולא בכל המידות האלו, שלם בגופו כשיכנס לפרדס, ממשך באותן העניינים הגדולים החוקים, ותהיה לו דעה נכונה להבין ולהשיג, והוא מתקדש והולך ופורש מדרכי כלל העם ההולכים במחשכי הזמן, והולך ומזרז עצמו ומלמד נפשו שלא תהיה לו מחשבה כלל באחד מדברים בטלים, ולא מהבלי הזמן ותחבולותיו, אלא דעתו פנויה תמיד למעלה, קשורה תחת הכיסא הכבוד, להבין באותן הצורות הקדושות התאורות, ומסתכל בחוכמתו של הקדוש ברוך הוא כולה, מצורה הראשונה תבוא הארץ ויודע מהן גודלו, מיד רוח הקודש שורה עליו, ובעת שתנוח לב רוח תתערב נפשו במעלת המלאכים הנקראים אישים, ויהפך לאיש אחר, ויבין בדעתו שאינו כמו שהיה, אלא שנתעלה על מעלת שאר בני אדם החכמים, כמו שנאמר בשוב, והתנבית עמם ונהפכת לאיש אחר. אז מה אומר כאן הרמב״ם? כדי להיות נביא צריך להיות אדם בעל דרגה גבוהה מאוד, שאף פעם היצר הרע לא מתגבר עליו, ושאין לו מחשבה אף פעם, לא רק בדברים עשויים, אפילו בדברים בטלים, כל מחשבתו יומם ולילה בהשם יתברך ובתורה הקדושה. אם זה כך, אז איך אומר הרמב״ם שאפילו הנביאים צריכים להתפלל שלא תלקח מהם הבחירה, שלא יעקבו אותם החטאים מללכת בדרך האמת? אם זה ככה, אז חוזרת השאלה למקומה, איפה הבחירה? אם אפילו לנביאים עלו להיות הבעיה הזאת. אבל התשובה על זה היא שהכוונה היא כזאת. יש הרבה דרגות בעניין. אצל פרעו נלקחה ממנו הבחירה על דברים חמורים, על לציית לקדוש ברוך הוא כשהשם ברך שולח לו את משה בנבואה פעם אחרי פעם, ומראה לו מכות שהוא קיבל והכל, ועם כל זה פרעו מתעקש. זה על כזה דבר, זה רק על ידי עבירות גדולות מאוד, כמו שהרמב"ם קודם, חטאים רבים או חטא גדול, שעל ידי זה יכול להיות עונש להכבדת הלב, להיות לגמרי מדורדר. אצל נביאים ודאי שלא שייך כזה דבר, אבל תמיד יש דרגות גבוהות שהצדיק מחפש, ועל הדרגות הגבוהות האלו עלולים החטאים לעכב. ועל זה אומר הרמב״ם שהיו הנביאים והצדיקים תמיד מתפללים שלא יעכבו החטאים שלהם את העלייה הרוחנית. והדברים האלו נוגעים לנו למעשה תמיד. אנחנו תמיד צריכים לשאוף להתקדם ברוחניות, לעלות, גם אם נראה לבן אדם שמצבו הוא טוב, מי יודע, אולי התפקיד שלו בעולם הזה זה לדברים יותר גבוהים מזה. אנחנו אומרים בתפילת ראש השנה, בזיכרונות, במוסף, כי זכר כל המעשים לפניך בא, מעשה איש ופקודתו, ועלילות מצדי גבר, מחשבות אדם ותחבולותיו, ויצרי מעללי איש. מה הכוונה? כי זכר כל המעשים לפניך בא, מעשה איש ופקודתו. בשמיים כשדנים את הבן אדם בראש השנה, אז עלול להיות הדיון עליו על שני דברים, מעשה איש ופקודתו. מה הוא עשה ומה היה התפקיד שלו? אינו דומה, לדוגמה, רבי עקיבא, אנחנו יודעים מהגמרא, שעד גיל 40 הוא לא כל כך למד תורה, ולא רק שהוא לא כל כך למד תורה, אלא אפילו היה לו שנאה לתלמידי חכמים, עד כדי כך שהוא היה אומר, מי ייתן לי תלמיד חכם, ואין שכנו כחמור, כך מספר את הגמרא במסכת פסחים דף ממתת עמוד ב'. אבל אחרי זה, בגיל 40, הוא לקח את עצמו לידיים, הלך ללמוד תורה, עד שזכה להיות ראש חכמי ישראל, היה לו 24,000 תלמידים, ואחרי זה גדולי התנאים היו תלמידים שלו, רב שמעון בר יוחאי, רב יהודה בר אילאי, רב מאיר,
רבי יוסי בן חלפתא, רבי אלעזר בן שמוע ועוד ועוד. רוב התורה שבעל פה שיש לנו היום עברה אלינו דרכו. עד כדי כך שאומרת הגמרא בסם נחות כפתת עמוד ב' שמשה רבן שאל את הקדוש ברוך הוא למה הוא נותן את התורה על ידו ולא על ידי רבי עקיבא. עד כדי כך הנשמה שלו הייתה גבוהה. אם אחד היה שואל אותנו איך יכול להיות כזה דבר, עד גיל 40 רצה לנשוך תלמידי חכמים, פתאום הפך להיות ראש חכמי ישראל. התחלפה לו כנראה הנשמה, אומר אריזה לא. הנשמה שלו מההתחלה הייתה נשמה גבוהה מאוד, מהכי גבוהות שהיו מיום שנברא העולם ועד סופו. אלא שהנשמה שלו הייתה שבויה בידי כוחות הרע, מסיבות מסוימות שאריזל מדבר מהם, והנשמה לא העירה את האור האמיתי שלה, ואז הוא התגבר, והנשמה העירה את האור האמיתי שלה. אז מה יוצא? אם רבי עקיבא לא היה עושה את המהפכה הזאת, הוא היה מגיע בגיל, אחרי פטירתו לשמיים, אומרים לו, הוא עומד עכשיו לעמוד לדין בשמיים, אז הוא היה עושה חשבון עם עצמו, על מה הדין בטח כנראה, כשהוא גמר את העבודה כל יום דרך משל, היה הולך לשעתיים שיעורי תורה, יבואו לו ותלונות, היית צריך קצת לגמור את העבודה קודם, קצת ללכת לישון יותר מאוחר, ויכולת לשמוע שעתיים וחצי שיעורי תורה. טוב, הוא נכנס לבדין של מעלה, פתאום דנים אותו, איפה 24,000 תלמידים? מה 24,000 תלמידים? חזל רואים, הוא לא ידע אפילו לקרוא בהתחלה. איזה 24,000 תלמידים? מה הוא ילמד אותם? לראות צון? מה הוא ילמד אותם? זה טענה ראשונה. הטענה השנייה, היית צריך להביא תלמיד רבי שמעון בר יוחאי שיהיה ראש לחכמי הקבלה של הדור. אומר לו, יודע על מה מדברים? נגלה אני בקושי יודע, אתה רוצה קרות ראש, תלמיד שלו שיהיה ראש חכמי הקבלה של הדור, לא מבין על מה מדברים. אבל אומרים לו, זה התפקיד שבשבילו באת לעולם. אבל באמת רבי עקיבא זכה, והוא בגיל 40 מתגבר ועשה את המהפכה והגיע לכל הדברים האלו. אבל הכל לפי מה התפקיד של הבן אדם. בן אדם מסתפק במה שיש לו, אומר אני בסדר, קם בבוקר, מתפלל, לומד תורה, מתפלל מנחה, שוב לומד תורה, מתפלל ערבית, עושה מצוות, מקיים את ההלכות, דברים, הכל דברים גדולים מאוד, אני לא מזלזל בהם, דברים גדולים ועצמו בשבילהם נברא העולם. אבל מי יודע, אולי התפקיד שלך זה ליותר מזה, יותר לשעות של לימוד תורה, יותר מהלימוד תורה בריכוז בכל הכוח, יותר תפילות בכוונה, יותר תפילות בשפיכת הלב. אז זה, כי זכר כל המעשים לפניך הבא, מעשה איש ופקודתו. מה פוקד האדם, מה התפקיד שלו, אני מסתכלים מה הוא עשה ומה היה התפקיד שלו ומה המרחק בין שני הדברים. אז אלא מה בן אדם אומר? אני יודע מה התפקיד שלי, תראה, אני מנסה בכל הכוח, מה שאני מצליח זה התפקיד, מה שאני לא מצליח זה לא התפקיד שלי. אומר הרמב״ם, לא. יכול להיות שהתפקיד שלך הוא יותר גבוה ממה שאתה חושב. אלא שיש חטאים שנכשלת שהם מעכבים. אפילו אם אתה לא כמו פרעה, שהחטאים מדרדרים בצורה שאי אפשר לתאר עד איזה דרדור גרוע שהוא הגיע. אבל יכול להיות כמו שהנביאים אפילו מתפללים, שאולי יש איזה חטא שמעכב את העלייה הרוחנית. אז על זה צריך להתחנן להשם יתברך ולבכות להשם יתברך. שיחפר את החטאים, שיחפר את האבונות, שעל ידי זה נוכל להגיע, להתעלות לדרגה הרוחנית שאנחנו צריכים להגיע. דברים אלו נכונים תמיד, אבל בפרט עכשיו שאנחנו נמצאים בימי השובבים, כמו שידוע, מהאריזל ומהפוסקים, משנה ברורה מביא את זה בסוף סימן תפרש פי, הוא מציין לבר היטב שמדבר מזה. שישה שבועות שקוראים בתורה את פרשיות שמות, והראה בו בשלח יתרו משפטים, זה שבועות מיוחדים לחזרה בתשובה, בפרט לעניינים של קדושה. צריך לדעת, בשבועות האלו התעורר הרבה להתחנן להשם ברך שיסלח לנו על האבונות. כמה שיותר להתחנן על זה להשם ברך. ומלבד שזה עוזר לסליחת אבונות, זה עוזר שנוכל להתקדם יותר ויותר ברוחניות, לעלות בדרגות, שיעשו המחסומים, שיעשו העיכובים. הגמרא אומרת במסכת חגיגה בפרק ראשון שרבי אלעזר האמורא כשהיה מגיע לפסוק הזה היה בוכה, שכתוב אצל שמואל בספר שמואל, כשאחרי שנפטר שמואל ושאול המלך היה במלחמה עם פלישתים והוא לא ידע מה לעשות, היה עובד עצות, הוא הלך לבעל הטוב והעלתה את שמואל. אז שמואל אמר לו, כתוב שם שהיא ראתה אלוקים עולים, שתיים היא ראתה עולים מן הארץ. מי זה היה השתיים? אומרים חז"ל, זה היה שמואל ומשה רבנו.
מה אמר משה רבנו? כי שמואל חשב שהוא ראה שקוראים לו, הוא חשב דין מחס ושלום לדין המתבעינה, אולי קוראים לו לבוא לדין להיות נידון. אז הוא הלך והביא איתו את משה רבנו שיעיד שכל מה שכתוב בתורה הוא קיים. ואז הוא שאל שאול, למה הרגזתני? הוא חזל בגמרא בחגיגה, מה זה למה הרגזתני? נכנסת לי פחד מיום הדין. השאלה היא, אם הוא כזה בעל דרגה שהוא יכול להבין את משה רבנו לעד שכל מה שכתוב בתורה הוא קיים, אז מה יש לו לפחד מיום הדין? עד רבה רק תנו לו שכר גדול. מה התשובה? שמואל באמת היה מושלם עד שיכל להביא את משה רבנו לעדות שהוא קיים את כל מה שכתוב בתורה. הוא צריך לדעת שמה ששמואל הבין מה זה כתוב בתורה זה במושגים הרבה יותר גבוהים משלנו. זה שיא השלמות. כמו שאומר הרמב״ם על נביאים, שצריך שלא יהיה לו אפילו מחשבה לרגע בדבר בטל. ואם הרמב״ם כותב את זה על סתם נביאים, על אחת כמה וכמה על שמואל, שכתוב שהוא ראש לנביאים, אומר האריזל בספר שערוך הקודש, שחוץ ממשה רבנו, שמואל הנביא היה ראש לנביאים. אבל פחד שמואל הנביא, אולי הדרגה האמיתית של נשמתו זה באמת יותר ממה שהוא יודע. ואם זה כך, אז מה שהוא מילא את תפקידו, הוא מילא את תפקידו לפי מה שהוא הבין מה הדרגה של הנשמה שלו. אבל אם הדרגה של הנשמה שלו יותר גבוהה, אפילו שהוא נראה לו מושלם, אז התביעות יכולות להיות יותר גבוהות. אנחנו צריכים לדעת, כל אדם לא יודע עד איפה הנשמה שלו מגיעה לאיזה גובה. זה לא נמדד לפי איך שבן אדם חושב, זה רק לקדוש ברוך הוא יודע. אנחנו פה מה רואים? לא רואים שום דבר. הזכרנו קודם מהתפילה בזיכרונות שאנחנו אומרים, אתה דורא, אתה זוכר מעשה כולם. כי זכר כל המעשים לפניך הבא, מעשה איש ופקודתו. בעלילות מצד גבר, מחשבות אדם ותחבולותיו יצרי מעלילי איש. אשרי איש שלא ישכחך, שלא ישכחך ובן אדם יתאמץ בך. כי כל קובך לא יבושו ולא יקלמו לנצח כל החוסים בך. אחרי זה אנחנו אומרים, כי זכר כל היצור לפניך הבא, ואתה דורש מעשה כולם. מסבירים המפרשים, יש, כמו שכתוב אריזל, יש עולם הצילות, עולם בריאה, עולם יצירה, עולם עשייה. קודם אמרנו, כי זכר כל המעשים לפניך הבא. אבל עכשיו בהמשך אומרים, כי זכר כל היצור לפניך הבא, ואתה דורש מעשה כולם. כשעולים לעולם היצירה, אז רואים את השורשים של הדברים. כשמצאים רק בעולם העשייה, כי זכר כל מעשים לפניך הבא. אבל כשעולים לעולם היצירה, כי זכר כל היצור לפניך הבא, ואתה דורש מעשה כולם. עכשיו מבינים את השורשים של הדברים. אנחנו פה יודעים מעט מאוד על עצמנו. אבל מה שרואים בעולמות העליונים, הקדוש ברוך הוא יודע הכל, בדין של מעלה נמצאים בעולמות עליונים, עולמות גבוהים. הם יודעים את השורשים של הדברים. כל אחד מה שורש נשמתו, מה תפקידו בעולמו. ואז עלול להיות שאנחנו טועים, כמו שרבי עקיבא ב-40 שנה הראשונות לא הבין איזה תפקיד גבוה מחכה לו. אנחנו צריכים לדעת, לתת לנשמה את האפשרות לממש את הכוחות הרוחניים שלה, להתקרב להשם יתברך בכל לב ובכל נפש, בכל עת ובכל זמן, ובפרט על ידי לימוד התורה. כיוון שאנחנו נמצאים בימי השובבים, נזכיר כמה מדברי, בלי נדר, כמה מדברי הרמב״ם, בהלכות תשובה, מה שהוא כותב. אומר הרמב״ם בהלכות תשובה, פרק שביעי. גדולה התשובה שמקרבת את האדם לשכינה, שנאמר, שובה ישראל עד השם אלוקיך.
ונאמר ולא שבתם עדיין נאום השם. ונאמר אם תשוב ישראל נאום השם אליי תשוב, כלומר אם תחזור בתשובה בי תדבק. התשובה מקרבת להשם יתברך את הרחוקים. אמש לפני שהוא חזר בתשובה היה זה סנוי לפני המקום, משוקץ ומרוחק ותועבה, והיום הוא אהוב ונחמד, קרוב וידיד להשם יתברך. וכן אתה מוצא שבלשון שהקדוש ברוך הוא מרחיק רחוקים, בא מקרב את השווים בין יחיד בין רבים, שנאמר והבמקום אשר יאמר להם לא עמי אתם, יאמר להם בני כל חי. ונאמר ביחוניהו ברישתו כתוב, ברישתו כתוב את האיש הזה, ערירי גבר לא יצלח בימיו, אם יהיה קניהו בן יהקים מלך יהודה חותם על יד ימני וגומר. וכיוון ששב בגלותו נאמר בזרובבל בנו, ביום ההוא נאום השם צבקות, אקח אחד זרובבל בן שאלתיאל עבדי נאום השם, ושמתיך כחותם. כמה מעולה מעלת התשובה. אמש היה זה מובדל מהשם אלוקי ישראל, שנאמר, אבונותיכם היו מבדילים ביניכם לבין אלוקיכם. צועק ואינו נענה, שנאמר כי תרבו תפילה וגומר, ועושה מצוות וטורפין אותן בפניו, שנאמר מי ביקש זאת מידכם, רמוס חצריי, בגמכם ויסגור דלתיים וגומר. והיום אחרי שהוא חזר בתשובה הוא מודבק בשכינה, שנאמר ואתם הדבקים באדוני אלוהיכם חיים כולכם היום. צועק ונענה מיד, שנאמר והטרם יקרא ואני אהנה, ועושה מצוות ומקבלין אותן בנחת ושמחה, שנאמר כי כבר רצה אלוקים את מעשיך ולא עוד אלא שמתאבים להם, שנאמר וכו'. אנחנו צריכים לדעת גם בדבר הזה יש דרגות דרגות. גם אם אדם זכה שהוא הולך בדרך הנכונה, שומר תורה, מקיים מצוות, אבל יש דרגות דרגות בעולמות העליונים. אני מבקש, קשה לי ממש הרעש של הניילונים. יש דרגות גבוהות בעולמות העליונים שבשבילהם האדם צריך להיות יותר נקי, עד כדי כך שהאריז"ל אומר בספר שער הגלגולים, כך מביא רב חיים ויטל זצ"ל בשם האריז"ל, שאפילו אחרי פטירתו של האדם, אדם צדיק גדול זכה להיכנס לגן עדן ישר אחרי הפטירה, או אפילו אדם שלא כל כך היה בסדר קיבל מה שקיבל בעונשו בגיהנום ונכנס לגן עדן, אבל מזמן לזמן מעלים אותו בדרגה, כמו שכתוב ילכו מחיל אל חיל יראי אלוקים בציון, אומרת הגמרא במסכת ברכות, תמדר חכמים אין להם מנוחה לא בעולם הזה ולא בעולם הבא, גם בעולם הבא עולים מדרגה לדרגה. אומר האריז"ל, כשבאים להעלות אותו לדרגה יותר גבוהה אז צריך להיות יותר נקי, יכול להיות שיש לו איזה חטאים קטנים שבשביל הדרגה הנמוכה בגן עדן שהוא היה קודם, שזה גם הכי נמוך בגן עדן זה גבוה מאוד, בשביל זה הוא היה מספיק נקי, אבל לעלות לדרגה יותר גבוהה צריך להיות יותר נקי, אז הוא עלול לחזור לגיהנום קצת, או לחזור בגלגול או משהו לתקן את מה שהפגם היותר דק הזה, כדי להיות ראוי לדרגה היותר גבוהה של גן עדן. אותו דבר בעולם הזה, אדם צדיק חסיד הוא נכלל במה שכתוב ברמב״ם קרוב וידיד, אבל יש החלות יותר גבוהים ששם הנשמה שלו אולי עוד לא יכולה להיכנס, שם הוא מרוחק ומובדל, ובשביל לעלות לשם הוא צריך לעלות בדרגה יותר, ואיך לעלות בדרגה, להתקרב יותר לשם ברך, כמה שיותר לימוד תורה, כמה שיותר תפילות מעומק הלב, וכמה שיותר עוצמת החיבור של הנשמה לשם יתברך. העניין של העוצמה של החיבור של הנשמה לשם ברך זה חלק מרכזי ביותר בכל הנושא של המדרגות הגבוהות, שהנשמה תהיה מחוברת חזק לשם יתברך. שהאורות האלוקיים ייכנסו חזק בתוך תוכי נשמתו, והשראת שכינה שיש בכל יהודי בתוכו תתעורר ותפעיל ותגרור אחריה את כל חלקי הנשמה.
לישון בלילה י' שבט, זה הילולת רבנו הרשש, שזה הבסיס של כל משנתו, החיבורים החזקים של הנשמה להשם יתברך בכל עת ובכל זמן. אז הזמן מסוגל להתעורר אל הדברים האלו, לראות איך לחבר את הנשמה להשם יתברך בכל היכולת, בכל הזמנים. בשבת הבאה, לא השבת הזאת, שבת שאחריה, זה ט"ו בשבט. העניין של ט"ו בשבט כתוב במשנה במסכת ראש השנה בדף ב' עמוד א', שזה ראש השנה לאילן. למה זה נוגע? זה ראש השנה לאילן, זה להלכות של אורלה ונטע רווי ותרומות ומעשרות וביקורים. זה ההלכות שלהם נוגע העניין שט"ו בשבט זה ראש השנה לאילן. מה שעושים את זה קצת יום של שמחה, אז זה במשנה ובגמרא לא מפורש בכלל. זה כתוב בראשונים, במורדכי ובהגות מימוניות כתוב שאין לצום בט"ו בשבט, בגלל שכתוב במשנה במסכת ראש השנה ארבעה ראשי שנים הם. באחד בתשרי זה ראש השנה לשנים, לשמיטין, ליובלות, לנטייה, לירק. באחד בניסן זה ראש השנה למלכים. באחד באלול זה ראש השנה למעשר בהמה, ובאחד בשבט לפי בית שמאי זה ראש השנה לאילן, ולפי בית הלל בט"ו בשבט. אז כיוון שכתוב יחד ארבעה ראשי שנים, ובשאר הראשי שנים אסור לצום, ראש השנה אנחנו פוסקים להלכה שזה יום חג, שלדעת רוב הפוסקים לא מתענים, הרוב כך המנהג שלא צמים בראש השנה, והאחד בניסן, אז ראש חודש, בראש חודש אסור לצום, ואחד בלול זה גם ראש חודש, ראש חודש אסור לצום. יש מחלוקת בית יוסף מביא מה שאסור לצום בראש חודש, זה דאורייתא או דרבנן, אז כל פעם מפורש פה גם מה שאסור לצום בראש חודש. אז כיוון שכך, אז גם ראש השנה לאילן, אז גם כן כמותם שאסור לצום. גם בשולחן אורך בסימן קופלם דלף כתוב שלא אומרים תחנון בט"ו בשבט. השנה בלב אחי, זה שבת, אז אפשר גם מצד שבת לצום ולא אומרים תחנון. אבל על כל פנים, זה חידושים שבראשונים ובפוסקים. אבל מה שמפורש במשנה ובגמרא לעניין שראש השנה, ט"ו בשבט זה ראש השנה לאילן, זה הכוונה ללכות אורלה ונטע רווי ותרומות ומעשרות. אז כדאי מאוד, מי שיכול, מעכשיו והלאה, יש לנו עכשיו למעלה משבוע, קצת יותר משבוע, עד ט"ו בשבט, זה זמן ללמוד את ההלכות האלו, כמה שיותר להיות בקי בהלכות של אורלה ורווי ותרומות ומעשרות, וגם זה זמן לקבל כל אדם בלי נדר על עצמו, להקפיד יותר בהלכות האלו, לקנות את האוכל רק בהכשרים הטובים ביותר. אם אין הכשר מהודר על האוכל, עלול להיות הרבה הרבה שאלות בהלכות של אורלה ורווי ותרומות ומעשרות, כל מיני חששות למיניהם, אפילו אם זה עם השגחה, אבל אם זה לא השגחה מהודרת, אז יש כל מיני קולות שעושים בכל מיני דברים, דברים שלא מוסכמים לפי כל השיטות, לפי כל הדעות. אז לכן כדאי מאוד כל אחד מה שיכול, יש היום ספרי הלכות קצרים שכל אחד יכול, אפשר לראות בשולחן ערוך, הלכות תרומות מעשרות זה יורד הסימן שין למד א', והלכות אורלה ורווי זה יורד הסימן ריש צדיק ד', ויורד הסימן ריש צדיק ד', הלכות אורלה ורווי, סימן שין למד א', הלכות תרומות ומעשרות, ללמוד את ההלכות ולהיות בקי בהם, לשנן את הדברים. וכל יום שיש בו איזה הערה רוחנית, כמה שיותר מתחברים להלכות שנוגעות לאותו יום, אז על ידי זה מתחברים יותר אל ההערה הרוחנית של הימים האלו. עיקר הכל, כל הזמן להשתדל להיות מחובר לשם ברך בכל לב ובכל נפש, ובפרט על ידי לימוד התורה להתחבר בזה לשם ברך בכל לב ובכל נפש. השם יעזור שנזכה כולנו כמה שיותר קרב לשם ברך, כמה שיותר תחבר לתורה הקדושה. השם יעזור, נזכה כולנו ונענת המקדש מרבי מנועמן, ויד משך צדקן מרבי מנועמן.